לנו כתוכנית אירוח, יש כוח על האנשים האלה. לדוגמה, אם אני עכשיו רוצה שייכנס לכאן הראל מויאל, מחופש להראל סקאט, כל מה שאני צריך להגיד, גבירותיי ורבותיי, ישר מהמופע בחנוכה, קבלו את הראל מויאל, מחופש להראל סקאט, בבקשה. רק להזכיר שגם אני במופע הגדול הזה. כן, כן, אני יודע. דרך אגב, לא רק שהוא מחופש להראל סקאט, אם אני רוצה, הוא גם ישיר לנו שיר מחווה להראל סקאט. מויאל, בבקשה. הנה לי כאן כמו ציפורים חגות, הנה לי סקאט מביט מן הגגות, הנה צעד אחד קדימה. אני למשל עכשיו רוצה שייכנס לכאן הראל סקאט מחופש להראל מויאל ויפנה אותו מהאולפן. רק רציתי להזכיר שגם אני משתתף במופע הענק הזה. כן, כן, אנחנו יודעים. הוא איננו כאן יותר.